אשרי האיש אשר לא הלך בעשת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים, כי אם כמוס אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת הצדיקים. כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים תאבד.